מה קורה אנשים? כאן שירן פרחי, נמצאת עכשיו בקייפטאון באפריקה, חופשה מטורפת, זה המגה רוקסטאר, אני זכיתי בחופשה הזאת, החברה עשתה תחרות. קודם כל, טיפ ראשון ממני, אם יש תחרות של החברה, פשוט תעשו כל מה שאתם יכולים כדי לזכות בה, זה לגמרי לגמרי שווה את זה. מאחוריי נמצא טייבל מאונטן, נמצאת כאן בריזורט מדהים בשם לגון ביץ', בריכה, חוף, שמש, פשוט מדהים מדהים. שירות גם מעולה. המסר שלי אליכם היום הוא ככה, אני ככה הכרתי פה כל מיני אנשים, דיברנו, קודם כל זו חוויה משל עצמה. אתמול ישבנו בערב, דיברנו עם כמה חבר'ה מקומיים שנמצאים כאן בקייפטאון, והתחלתי לדבר איתם על העסק ואיך זה עובד אצלהם, איך הם עושים את הדברים, מה האתגרים שלהם. הרי בכל מדינה יש את האתגר שלה, כל מה שקשור בעסק ב-World Ventures, וזה מאוד מאוד סקרן אותי, כי גם ככה זה מדינת עולם שלישי. אז הם פשוט אמרו לי, קודם כל, שהשכר הממוצע כאן לבן אדם זה בין 4,000 ל-5,000 רנד, זה המטבע שלהם, רנד. בין 4,000 ל-5,000 רנד, כדי להירשם ל-World Ventures, אוקיי? המחיר הרגיל של פלטינום זה בסביבות ה-8,500 רנד כדי להתחיל ולפעול עם World Ventures פלטינום כאן בקייפטאון. שתבינו, זה כאילו חודשיים של משכורת בשבילם, כדי רק בשביל להירשם ולהתחיל. חברות גולד הרגילה, לא עכשיו אני מדברת על, ההנחה שיש כרגע, חברות גולד הרגילה זה 5,500 רנד, זה חודש וקצת כדי להתחיל עם World Ventures, ורוב האנשים, הם סיפרו לי שרוב האנשים כאן בכלל לא נרשמים פלטינום, כאילו כמעט ולא, כי זה כמעט בלתי אפשרי מבחינתם לעשות את זה, זה מאוד מאוד מאתגר ומאוד מאוד קשה. אגב, כרגע המחיר הוא בסביבות ה-2,500 רנד, שזה גם כן הרבה יחסית למשכורת ולשכר שלהם כאן, אבל עדיין זה הרבה יותר מן הסתם, זה כבר חצי חודש, זה הרבה יותר משלם, זה כבר מאוד מאוד קרוב לאיך שאנחנו פחות או יותר פועלים ועובדים, ואיך שזה נראה אצלנו, שזה אתגר משל עצמו. עכשיו, שתבינו, הפרומושן הזה של ה-100 דולר או של ה-150 דולר שהיו בחודשים האחרונים, זה רק היה עכשיו, בחודשים האחרונים. אפריקה הייתה בצמיחה מטורפת בשנים האחרונות, וזה רק מוכיח שלא משנה איזה אתגרים יש, אפשר, תמיד יש פרצה. תמיד אפשר להצמיח ולהצמיח את הארגון הזה, לא משנה מה יהיה האתגר. בנוסף לכסף, שזה מאוד מאתגר מבחינתם להתחיל כאן, בנוסף לכל זה, רוב האנשים כאן אין להם כרטיס אשראי, זאת אומרת, הם לא יכולים להירשם במקום, אוקיי? אם עכשיו נגיד אתם עושים טראבל פארטי, יהיו לכם אנשים שיקבלו החלטה באותו רגע להירשם, והם יירשמו במקום באותה שנייה כשהכל עוד חם. אצלהם כאן נדיר מאוד שיש למישהו כרטיס אשראי בינלאומי שיתפוס כאילו באתר והם יוכלו להירשם. הם צריכים לחכות לקראת סוף החודש שיתפנה להם הכסף והם יוכלו באמת להירשם. והם צריכים, המפיצים צריכים ללכת עם החברים שלהם לבנק כדי שהם באמת ידעו שהם נרשמים ושהכל בסדר, הם יעשו העברה בנקאית ויסדרו את כל הדברים האלה. שתבינו, זה מטורף. יחד עם כל האתגרים שדרום אפריקה חובה, רק בקייפטאון יש מעל ל-2,000 חברי מועדון כבר רשומים. זה מבחינתי, וואו, אני שמעתי את כל הדברים האלה ודיברנו, ודיברנו על זה הרבה מאוד, וזה פשוט נתן לי כל כך, כאילו הערכתי קודם כל את איפה שאנחנו נמצאים, את מדינת ישראל, את האתגרים שאנחנו חווים, שזה תכלס, הם מאוד מאוד קטנים לעומת מה שחווים כאן. ודבר שני, זה גרם לי להעריך את האנשים כאן, כאילו זה פשוט מדהים שכשבן אדם רעב להצליח, הוא ימצא פתרון, הוא ימצא את הדרך ואת הפרצה של איך להצליח כאן ואיך לעשות את זה בצורה ענקית. להזכירכם כמובן, סשין יצא מכאן, שהוא קוואדרופל IMD, 4 פעמים IMD. דרן דיקס בנה כאן את כל הארגון הזה ביחד עם סשין, ויש פה עוד הרבה מאוד תותחים ו-IMDs באפריקה שפשוט מייצרים שינוי ועושים, באמת מייצרים כאן מהפכה ביבשת הזאת שהיא מאוד מאוד מאתגרת. יחד עם כל האתגרים שלהם, עדיין מצליחים לעשות את זה בענק. אז חברים, אני ממשיכה כאן ליהנות ולעשות חיים ולקבל עוד תובנות ועוד ידע וללמוד מאוד מאוד אנשים ברחבי העולם. יש פה אנשים מאירופה, מאסיה, מארצות הברית, וככה אני קצת מקשקשת ולומדת מכל אחד.
מדהים, פשוט קחו את המידע הזה, תקבלו, תבינו באמת מה יש לנו בידיים, גם מבחינת מדינה, גם מבחינת החברה, ופשוט נצא לפעולה מסיבית להציל ולעזור לכמה שיותר אנשים. נראה לכם את הנוף המדהים, ונתראה בחופשה הבאה.